רוצה לשמוע סוד? כן. יש מקום שבו לא בוחרים בין צבא ללימוד תורה. מקום שבו מי שמסיים מסכת גם מסיים מסלול בשייטת. רוצה לשמוע עוד? ננסה לעמוד בקצב. ברוך הבא למכינה החדשה בלוד. זה לא עוד מכינה, זה מכינה למי שמחפש להגיע לקצה, בעולם התורה, בצה"ל, ברוח ובחומר. כי אנחנו מאמינים שבכל אחד יש את הכוח להגיע הרבה יותר רחוק ממה שהוא מעז לחלום. בלוד, בלב המדינה, אנחנו בונים דור חדש, דור שחי תורה לא רק בדף, אלא גם בשטח. דור שחושב עמוק, רץ רחוק ונלחם עד הסוף. דור שהיה ב7 לאוקטובר וקם מן האפר ויש לו חזון. דור הניצחון. מכינה שלא מפחדת ממאמץ, שלא מלטפת, אלא בונה. מכינה שמחברת בית מדרש חי עם חוסן מנטלי ופיזי, עשייה קהילתית בלוד, להכנה אמיתית לשיעור משמעותי ביחידות המובחרות. אנחנו לא מחפשים מושלמים, מחפשים את מי שמוכן להזיע, מי שמוכן להילחם על מי שהוא יכול להיות. אם אתה יודע שיש בך יותר עומק, יותר כוח, יותר נשמה, זה המקום להוציא את זה החוצה. חושב שאתה מסוגל? אנחנו מחכים לך. כנס עכשיו לאתר שלנו, המכינה החדשה בלוד בגוגל. ומשם, המסע שלך לקצה רק מתחיל.